עושים את רצון השם, זה חיים. חס ושלום, עוברים על רצון השם, פירושו של דבר מוות. ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. חיים וטוב הולכים ביחד, מוות ורע הולכים ביחד. שכל אחד מאיתנו, רבותיי, יחיה את הדברים הללו. ויבין שחוקת התורה, פירושו של דבר, חיים. החוק שהקדוש ברוך הוא הצביע בטבע הבריאה, הוא הצביע חוק שמי שיעשה טוב, הוא יזכה לטוב. מי שיעשה רע, ירדוף אותו רע. זה לא יעזור לאף אחד שום דבר. אגם שזה יכול לראות זמני כך וכך, תדע לך, זה רק זמני. זה רק זמני. זה לא מוביל לשום מקום. אתה רואה הצלחה ושלווה, הכל בסדר. זה עניין של זמן. זה עניין של זמן. והגם שאתה רואה הפוך, צדיק ורע, גם עניין של זמן. הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. העיניים שלנו, רבותיי, כי ייפלא ממך דבר. אם יש פלא, זה רק בעיניים שלך. ייפלא, יתכסה. אם זה מכוסה, זה רק ממך מכוסה. אנחנו רואים חצאי דרכים. אנחנו מבינים חצאי דברים. אנחנו לא רואים תמונה שלמה. עם ישראל יושבים ובוכים על מה? על כניסתם לארץ, על מרגלים. הם לא מבינים שהשם מכין להם גן עדן עלי אדמות והם בוכים. ויש כאלה הפוך, שמחים, והם לא מבינים שהם מכינים לעצמם את קוראים לעצמם את הקבר שלהם. מישהו מבין מה, על מה לשמח ועל מה לבכות? אף אחד לא יודע שום דבר.